חברים, אני חייב להיות כן איתכם. אתמול העליתי את הסרטון הזה, שאלה שחזרה על עצמה המון, התחברתי והשמעתי, אבל אחר כך התחברתי לאוזניית בלוטוס, או הייתי באוטו, וזה ממשיך לעשות את המצב הזה, ואני לא רוצה שזה יהיה במצב הזה. וקיבלתי הודעות משני חברים על זה שאפשר לעשות את זה באופן אוטומטי, דרך ההגדרות בטלפון, שזה מדהים. ישראל ויוסי שלחו לי את השיטה, והנה תראו איך עושים את זה. אתם הולכים להגדרות של הטלפון, מצבים ושגרות, שגרות, פלוס, אוסף את הגורם שיפעיל שגרה זו, מכשיר בלוטוס, לוחצים על המכשיר. לצורך העניין, המכשיר שאני רוצה שישמיע את המוזיקה ובמקביל אני אוכל לשמוע הודעות, זה הרמקול שלי, אז הוא נקרא מגה-בס, מסמן אותו ועושה בוצע. ואז אתם לוחצים על אז, והולכים לצלילים ורטט, הפרד צלילים מיישום, יישומים וואטסאפ, בוצע, טלפון, בוצע. ואז כשהשדרה מסתיימת, לבטל, בוצע ושמור. נקרא לזה מוזיקה בבית או בעסק. נעשה לזה צבע כתום, מסר שלי, ובוצע. ועכשיו תראו איזה יופי, זה הרמקול בבית שלי, אני מדליק שיר. אוקיי? הולך לוואטסאפ ומדליק עכשיו מכאן. אוקיי, המוזיקה ממשיכה מפה והקלטה מפה. עכשיו חיביתי את הרמקול כי יצאתי מהבית או מהעסק, ואני עובר לאוזניות או באוטו, ועכשיו אני שם את האוזניות, מדליק את השיר. אני שומע כרגע באוזניות גם את המוזיקה וגם את הקלטות וואטסאפ. ושאלה שחזרה על עצמה גם זה אם יש את זה באייפון, אז התשובה היא לא, יש את זה רק בסמסונג. זה דברים מדי מורכבים בשביל שיהיו לאפל, אולי בעתיד.